אחרי קריירה של משהו כמו 33 שנים בהייטק, החלטתי שאני הולך לעשות משהו למען החברה, למען ההגשמה, והחלטתי שאני עובר לחינוך. והמדהים הוא שזה עובר את כל מה שציפיתי. אני לא בטוח מי תורם למי יותר. אנחנו לומדים בחברותה, הם מגלים לי דברים מסוימים, אני מספר להם את הידע שיש לי. נוצרת כאן סינרגיה נפלאה בין הבוגר לבני הנוער. ילדים אכפתים שהם קוראים ספרות, שאפשר לדון איתם על נושאים פילוסופיים וספרותיים ואומנותיים. הדבר המרכזי שחשוב לי כאן זה שבסופו של דבר יצאו עם חוויה חיובית מלימודי המתמטיקה. צריך לבנות את הקשר עם התלמידים, שיתנו בך אמון, שיבינו שאתה נמצא כאן בשבילהם. תלמידי החמש יחידות בונים את האישיות שלהם, הם בונים את הביטחון שלהם, את הרעיון שהשמיים הם הגבול, ומבחינתי זה הנכס. אתה מגיע לסביבה נפלאה, אתה חי עם ילדים צעירים, זאת ההוויה המרכזית שלך, זה הבית השני שלך, זה פשוט בואו לקסם הזה. מי שמעיז לחצות את הקווים ולעבור מההייטק לחינוך והוראה, אז יש משהו בנשמה שלו כנראה שמכוון אותו לשם, ובאמת בינתיים אנחנו חווים הצלחות גדולות, כי הם בשלים, כי הם מיצו קריירה, כי הם יודעים מה הם רוצים, הם באים מעולם יותר מאורגן, יותר סיסטמטי, יותר הישגי. מה שלנו חשוב זה שדווקא נלמד מהם. הגימנסיה העברית הרצליה תשמח לקבל אנשים שבאים מעיסוק בתחומים של הייטק ומדע וטכנולוגיה, בתנאי שהם באים עם תשוקה לעבוד עם בני אדם, לתרום מעצמם, אבל גם ללמוד מהמקום שאליו הם באים.